רמלה, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות של בתורה ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. השיעור היום הוא מוקדש לאיש יקר, האבא, הסבא של המשפחה, הבעל, לעילוי נשמת אדוניה בן למלם, זכרונו לברכה, רוח השם תדליכנו בגן עדן. הצילום והעריכה של השיעור הזה הם נתרמו היום להצלחת האישה הצדקת מורדרי בת סיגלית, השם ישמרה ויחיה. קהל קדוש, תפס אותי הבן יובל פה בחוץ וסיפר לי ככה על קצה המזלג. אני תמיד אומר שהמילים הראשונות שיוצאות לבן אדם מהפה, ככה לימדו אותנו חז"ל. אם אתה רוצה להכיר את הבן אדם, תשמע מה הוא מוציא מהפה. ככה הרבנים וחכמנו זכרונם לברכה היו באים ובודקים את הבן אדם. היו אומרים לו, לא לפי החיצוניות שלו ולא לפי איך שהוא נראה, היו אומרים לו, שב, דבר. ולפי הדיבור שלו, אתה יודע בדיוק מי הוא. הוא אמר לי את המילים הראשונות, הרב, אבא שלי היה בן אדם מאמין. הוא לא ידע שזה בדיוק הנושא שהכנתי את השיעור היום. שאלו מהארגון שלנו, שאלו את המזמינה של השיעור, הבת שלו, איזה נושא היית רוצה שידברו, היא אמרה שתי מילים, אמונה וביטחון. זה בדיוק מה שיובל אמר לי בחוץ. אמר לי, אבא שלי היה בן אדם מאוד מאמין, הוא עלה עם התורה שלו מאתיופיה, והוא היה בן אדם שאוהב תורה, אוהב את המצוות, אוהב את הבריות, תמיד היה חייכן, תמיד הייתי, הרב, היינו באים ויושבים איתו בשולחן שבת, זה היה בשבילנו דבר שהוא נשגב מאוד, הייתי יושב ומקשיב לו לכל מילה, ומי שבאמת יודע תורה ומבין תורה, יודע באמת מה זה ההורים, יודע כמה צריך לכבד אותם, כמה צריך לאהוב אותם. אחד אולי התקצירים, הסרטונים הכי מופצים שלי באופן אישי, זה היה מהתקצירים על העדה שלכם הקדושה, העדה האתיופית, שדיברתי על מה זה הכיבוד הורים שלהם, מה זה הדבר הנשגב הזה, שגם עכשיו, בכל מיני סרטונים ששלחו לי והתרגשתי מאוד, שאני חושב שהשיר הכי מופץ היום בכל הארץ זה גם בשעות, כולם היום נכנסים הביתה עם השיר הזה, שתבח שם עולד, כל החיילים, כל הזה, וראיתי כמה חיילים אתיופים שראיתי דבר ראשון שהם עשו, הם התכופפו לאבא ואמא ונשקו להם את הרגליים. ראיתי את הדבר הזה, גם שאני אומר את זה עכשיו יש בצמרמורת, למה? כי זה באמת מה שהגמרה התכוונה במסכת סנהדרין, שכתוב שם, ברי קרא דאבוע, הברכיים של האבא בעולם הזה זה הילדים שלו. איפה שהאבא הולך בעולם הבא זה איפה שהילדים שלו הולכים פה בעולם הזה. זה ככה התורה שלנו לימדה אותנו, וראיתי את זה, ואני השתבח שם הולד שזכיתי לראות את זה בעוד היותי בן אדם לא שומר תורה ומצוות. לפני 19 שנה זה היה, אני חושב, שהייתי עובד באולם אירועים שאתם לא מכירים אותו פה הרוב, אולמי יוניברסל בראשון לציון, זה היה אחד האולמות של העדה, והשתבח שמולד שהיה שם אירועים ראשון, שלישי וחמישי של העדה האתיופית, היית יודע, ראשון, שלישי, חמישי, נגמר הסיפור. כל מי שרוצה אחרי השיעור אני אבוא וידקלם לו את כל השיעורים בהפה, הבא ג'לי יהו, ומה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה אני אבוא והכל, אני יודע הכל בעל פה, בעל פה, מה שאתם רוצים, גם את הריקוד המפורסם שלכם אני יודע, איך אתם רוצים הכל. אבל דבר אחד שנתפס לי בעיניים הכי חזק, זה שהקבלת פנים של מי שעומד בכניסה, שורה של לא נגמרת, סבא, סבא, אבא, אבא, דוד, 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 כולם באים ונכנסים ומקבלים אותם, ונכנס נכד, נכנסים, יורדים על הברכיים ומנשקים להם אותם. זה אולי בשביל האנשים, מה רב, נו בסדר, זה אצלנו ככה בנורמה. דווקא היום שמעתי שזה כבר כמעט כבר לא עושים את זה לצערי הרב, וזה מראה על הכנעה לפני ההורים, וזה מראה הכנעה לפני סבא וסבתא, וזה מראה הרבה דברים, אפילו שהם לא נותנים מצווה לעשות את זה. מצווה לבוא ולכבד אותם בצורה הזאת, כי אין לנו בכלל מושג מה זה הדבר הזה של לכבד את ההורים, כמו שהגמרא אומרת, מכבדם במותם יותר מבחייהם. ואני חושב שאין כבוד יותר נערץ מלהורים שעושים לעילוי נשמתם שיעור תורה. אין דבר נשגב יותר גדול מזה, שעכשיו, איך החפץ חיים אומר, שהתורה שקולה כנגד כל המצוות שבתורה.
בא ומחדש שמה ואומר שלא כל התורה, לא כל שיעור תורה, מילה אחת שאומרים בשיעור תורה, זה שווה את כל התורה כולה. כשבן אדם בא ולומד תורה, התלמוד הירושלמי אומר, ותלמוד תורה כנגד כולם. כשבן אדם יושב ולומד תורה, או אפילו יותר גדול מזה, שמביא רב או דרשן ועושים איזה שיעור תורה, זה דבר נשגב ביותר וענק. מי כמוכם יודעים, במיוחד בימים האלה, שעם שלנו צריך חיזוק מאוד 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 גדול, ודברים שראינו, ואני מצטער שאני אומר את זה, ואפילו שלא ראינו אותם, רק שמענו אותם שקרו, מעדויות שאני לא חושב ששמענו דברים כאלה בכלל בשנים האחרונות שעם צורר עשה לנו, זה לא דברים שהם נתפסים בשכל שלנו. וגם היום באתי לבוא, דבר ראשון להתחזק אני בעצמי, אחרי זה אולי לנסות ולחזק אנשים אחרים בדבר הזה שנקרא אמונה וביטחון, שזה בעצם השיעור שלנו היום, שזה המנוח. איך אמר לי הבן שלו? אבא היה איש מאמין. מה זה בעצם הדבר הזה שנקרא האמונה? ואני לא מתבייש להגיד את זה בכלל, שזה אחד האבנים הכי גדולות שיש לנו ביהדות, שאם לבן אדם אין את זה, הוא לא יכול להיות, הוא לא יכול להתקדם בכלל ביהדות. כי הדבר הזה הוא נשגב מאוד מאוד מאוד. אני אגיד לכם איזה משהו אחר שאמרתי אותו בכמה שיעורים אולי האחרונים שהיו בכל התקופה הזאת. יש הרבה אנשים שיש להם אמונה. המון המון אנשים שאומרים לך אני מאמין. להבדיל מאיתנו אפילו הגויים. אומר לך אני מאמין. וגם שהערבי בא להרוג אותנו, מה הוא אומר? הוא אומר אללה, הוא אומר את זה שלו. הוא אומר הוא עושה את זה בשם השם. רק שעזבו שהדרך שלו היא מקולקלת, זה לא בכלל לא מה שהתכוונה בכלל התורה, כן, אבל... היום תשאל כל בן אדם, יש לך אמונה? ברור, מה, רבנו, איזה שאלה בכלל? כן, אבל לא הרבה אנשים יש להם ביטחון בהשם. להרבה אנשים יש אמונה, אבל ביטחון בהשם אין להרבה אנשים. אין לבן אדם באמת את הסיבולת הזאת ולהגיד, עכשיו שפיתרו אותי מהעבודה, זה מהקדוש ברוך הוא. זה המנהל, זה מישהו שם לי רגליים, זה מישהו עשה לי ככה, אפילו לא במובנים האלה הגדולים, במובנים הכי קטנים שיש. בן אדם, יש לו אמונה בהשם. איך זה מישהו אמר לי את זה השבוע? תראה רב, אני לא בטוח שהקדוש ברוך הוא מתערב בהכל. אין לו זמן. אתה יודע, יש לו דברים, הוא מלך של כל העולם. אני לא תקשיב, אהוב שלי, בוא אני אגיד לך משהו, תיקח את זה איתך לכל החיים. וזה טעות נפוצה של הרבה אנשים שהם עושים אותה. הם מענישים את הקדוש ברוך הוא. מה זה מענישים? עושים אותו אנושי. קודם כל, בתפיסת האמונה שלנו, אנחנו לא יודעים בכלל מה זה השם יתברך. עד שאליהו הנביא אומר, הפתח אליהו, לת מחשבה תפיסה בך כלל. אין לנו בכלל תפיסה מה זה השם יתברך. גם שננסה להבין וננסה להגיד, וקמו כל מיני חכמים שאמרו לך, למה הדבר הזה קרה, או למה הטבח הזה קרה, אין לנו בכלל מושג להבין. ואני אתן פה דוגמה בשיעור הזה, שזה שיעור שרציתי לדרוש אותו הרבה זמן, אבל האמת שלא יצא לי, כי הרבה אנשים באו ואמרו לי על כל מיני הנושאים אחרים, אבל חיברתי את זה היום עם השיעור שלנו פה היום. אין לנו מושג בכלל במחשבה שלנו, בכלל, מה ואיך קורים דברים בעולם. גם אם תנסה להבין, אף פעם אתה לא תצליח. גם אם תנסה לחשוב שאתה חושב שאתה יודע, אתה לא יודע את זה. פה נכנסת האמונה. פה נכנס הדבר הכי נשגב ביהדות. אמונה וביטחון בהשם. איך, מה, מי, למה זה כך זה קרה? לשם הפתרונות. לא לנו, אנחנו לא יודעים איך ומה היה ואיך ומה יהיה. שום דבר אחר לא. אבל הרב, תראה איך זה אכזרי זה היה. היום אנחנו נעבור בשיעור הזה על כמה דברים, אבל לפני זה, נפתח בדבריו הקדושים של רבנו בחיי בן פקודה. זה בעל ספר חובות הלבבות, הוא כותב דבר נשגב, אני רוצה שתיקחו את זה איתכם לכל החיים. אומר ככה, בשער הביטחון בהקדמה, כותב הרב, ומי שבוטח בזולת השם, יש עכשיו בן אדם שבוטח בהכל רק לא בשם. הוא נותן שם כמה דוגמאות. בוטח בבני אדם, בוטח בזולתו של השם, שזה כל הבני אדם. בוטח בעשירותו, בוטח בעשירות שלו.
בוטח בחוכמתו. שימו לב מה הוא אומר. ומי שבוטח בזולת השם, מסיר האלוקים השגחתו מעליו. הקדוש ברוך הוא מסיר את ההשגחה מהבן אדם הזה. אתם יודעים, נכון? אתם יודעים מה זה? קדוש ברוך הוא מסיר את ההשגחה מאותו בן אדם. למה? מה חשבת שיעזור לך? הוא בא לאשתו, תראי איזה בית עשיתי לך, תראי איזה בית קניתי, בניתי את זה בשתי ידיים. בונה, זה אתה עשית את זה? בונה, אתה חושב שזה אתה? אומר בעל חובות הלבבות, מסיר האלוקים השגחתו מעליו ומניח אותו במי שבטח עליו. אתם יודעים שהתרגשתי מאוד לפני שבוע, ששמעתי איזה עדות מהטבח של איזה מישהי, שהיא הייתה, ככה הראו לי בתמונות, גם נראית רחוקה מהיהדות, גם אומרת ומעידה על עצמה שהיא רחוקה מאוד מהיהדות, לא קשורה לשום דבר. אם היא הייתה במסיבה כמו זו ביום כזה, סביר מאוד להניח שהיא לא הייתה שומרת תורה ומצוות, סביר מאוד להניח. אבל היא אומרת, אני רצה בשדות ואמרתי במשך 5-6 שעות עד שבאו להציל אותי יותר מ-1,000 פעמים שיר למעלות. לא הפסקתי לחזור על זה, על המזמור הזה, כמה פעמים, כי הבנתי באותו רגע שקרסו הקווים ואף אחד לא ענה לי ואף אחד לא שמע אותי ואף אחד לא מאין יבוא עזרי? עזרי מאים אדוני. מאין יבוא עזרי? לא צהל, חוץ מכבודם הגדול שאני גם הייתי חלק מהם הרבה שנים, לא משטרה, אף אחד לא ענה לטלפון, אף אחד לא יכול גם להתקרב לאזור, הכל היה מוקף במחבלים צוררים. מאין יבוא עזרי? עזרי מאם השם, היא אמרה. ורצתי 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 ובטחתי, ואני שומעת כדורים אחריי ששורקים, ומה הציל אותי בסוף? האמונה שלי בשם. מאין יבוא עזרי? עזרי מאם מי? מאם השם. עד שדוד המלך אומר בתהילים, תקחו את זה איתכם, רבים מכאובים לרשע. אפילו בן אדם שהוא רשע, רשע זה לא בן אדם רע, רשע זה בן אדם שהוא לא שומר תורה ומצוות. רבים מכאובים לרשע, והבוטח באדוני חסד יסובבנו. לא המאמין, הבוטח באשם. יש אנשים אומרים לי, הרב, זהו, אתה לא מאמין באיזה מצב הייתי. אני הייתי במצב של סוף החודש, זהו, אני בשיא העיקולים. אבל אתה יודע במה בטחתי? לא במנהל שלי ולא באף אחד. ידעתי והייתי בטוח ב-100% שהשם יעזור לי. אתה חושב שהוא לא עזר לי? הוא עזר לי. למה? כי יש הבטחה בתורה. אתה לא רק מאמין בהשם, אתה גם בוטח בו. אתם יודעים איך בן אדם אפשר לדעת אם הוא באמת מאמין בהשם או לא? רק דבר אחד. אומר דוד המלך, האמנתי כי ידבר. בן אדם שמאמין בהשם חייב מה לעשות? לדבר איתו. מי שמאמין בקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? מדבר איתו. לא, מישהו אמר לי, רבנו, אני שם והוא פה, ברוך השם, נותן לי אוכל בבוקר, אוכל בערב, קריאת שמע, להתראות. מה זה? אתה לא מאמין בשם, חביבי, אתה מאמין בכל מיני דברים אחרים. אתה לא מאמין בשם. כי מי שמאמין בשם, פותח את הבוקר עם השם. מי שמאמין בקדוש ברוך הוא ושם מבטחו עליו, מאמין בשם, מה הוא עושה ישר בבוקר? מדבר איתו. אנשים הרבה אומרים לי, הרב, איזה מישהו היום דיבר איתי. אמר לי, הרב, אני 12-1 בצהריים, אני רק מניח תפילין, אני אין לי זמן, אני אין לי פה לשם. אמר לי, תקשיב טוב, תקשיב לי טוב מה אני אומר לך עכשיו. אתה רוצה לעשות עסק טוב עם השם? אל תאכל, אל תשתה כלום, עד שאתה מניח תפילין בבוקר. אמר לי, מה הרב, תקשיב לי. מתי אתה שותה את הנס בבוקר? אמר לי, 7:45, משהו כזה. יופי. 15 קודם, 7:30, תניח תפילין. וקודם כל תדבר עם השם. כי אם אכלת ושתית, שמנת, אבית, כסית, ותשכח אל, זהו, שכחת את הקדוש ברוך הוא. אם עכשיו אתה אוכל ושותה ורגע טלפון והנה וואטסאפ והנה זה, שכחת מהשם יתברך. אני לא, זה לא השיעור שלנו, אבל אני לא רוצה להגיד לכם,
מי אלה האנשים האלה שבאמת לא מאמינים בהשם? אבל אתה יודע מה ההוכחה האמיתית שאתה מאמין ובוטח בקדוש ברוך הוא? שאתה מדבר איתו. שאתה מתחיל את הבוקר איתו, שאתה מסיים את היום איתו. לא משנה מה עברתי. מה עושים שתהיה לפני שהולכים לישון? מה עושים? אבא, קריאת שמה על המיטה. זהו, אבא, אני יודע. כל מה שעברתי היום, זה אתה. פתחתי את הבוקר, איך זה היה, מה? מודה אני לפעמים. מילים ראשונות, לשם. הולכים לישון, לשם. זה חיים של יהודי. זה חיים של יהודייה. מתחילים ומסיימים עם השם. אתה יודע איך יודעים אם אתה מאמין באמת בשם חזק? אם כללים אותך ומבזים אותך ואתה שודק. אם עושים לך משהו ואתה לא מגיב, למה? כי מי עשה לי את זה? השם. לא, זה השם, יש לו שליחים. יש לו שליחים, נכון. אבל אתה מאמין שזה מה הקדוש ברוך הוא? אומר, ויהיה כמו מי שנאמר בו, אומר ירמיהו הנביא, תקשיבו טוב, כי שתיים רעות עשה עמי, העם הזה, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בארות נשברים. אומר ירמיה הנביא בבכי, בוכה, בשם השם, אומר שתיים רעות עשה עמי העם הזה, שתיים. מה הוא עשה? עזבו אותי מקור מים חיים. עזבו את השם זה רע אחת. ומה עוד? לחצוב בורות נשברים. מה זאת אומרת לחצוב בורות נשברים? במי בטחת? לאן הלכת? מי הלכת לבקש עזרה? היית בטוח שהשכן ההוא עם הנשק יציל אותך? באותו יום. אתם יודעים איזה סיפורים שמעתי? רק 8 שעות שיעור צריך רק על כל ההסברים והמעשיות שלנו. על כל מה ששמענו רק. רק על הדברים האלה. על כל הניסים שקרו לאנשים. אתם לא יודעים איזה פוגרום ושואה העם שלנו עבר. אבל אתם יודעים מה הציל הרבה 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 אנשים? שהם בטחו והאמינו בהשם יתברך. שהם לא עזבו אותו. שהם היו אותו לאורך כל הדרך. מה, אבל הרב, איך זה יכול להיות? לא עלינו. גם אנשים שהם שומרי תורה ומצוות. גם הם נהרגו. איך זה יכול להיות? הרב, אמרת ש... מה, הם לא בטחו בשם? ולי זה בוודאי שהם בטחו. אני רוצה היום שנעבור על משהו שרציתי הרבה זמן לדרוש אותו. אבל אני רוצה להגיד לכם שגם לגדול הגדולים, קוראים לו גדול הרבנים, גם למשה רבנו, גם לנביאים שלנו, 48 הנביאים, חלק מהם היה להם שאלות על הקדוש ברוך הוא. היה להם קושיות על השם יתברך. כי בסוף אנחנו בני אדם. בסוף, גם שהאמונה היא מאוד חזקה. ואני אתחיל איתכם. בגמרא, שהיא מפורסמת מאוד, גמרא במנחות חפתת, אומרת הגמרא, שהרא הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. את מי? את גדול הגדולים. את הענק שבנקים. את רבי עקיבא הגדול. שבזכותו יש לנו היום תורה שבעל פה. זה רבי עקיבא. רואה שהוא מסביר לתלמידים על הכתרים של האותיות. מה, תראה, זה שם, מי שידע, יש בזה הרבה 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 סודות גדולים. מסביר להם על הכתרים של האותיות בספר תורה. למה זה ככה ולמה זה ככה. חלשה דעתו של משה רבנו. אומר לה, השם יתברך, יש לך מישהו כזה, אתה מביא לי תורה? חלשה דעתו, תראה איזה בן אדם גדול הוא. אני לא יודע בכלל על מה הוא מדבר. אחד התלמידים שואל את רבי עקיבא בשיעור, רגע, אבל הרב, מאיפה הבאת את זה? הלכה למשה מסיני. נחה דעתו של משה רבנו. אומרת הגמרא, ואחרי שהראית לי תורתו, עכשיו תראה לי את שכרו. זו תורה? כן. אני רוצה לדעת מה השכר שלה. אמר לו, תחזור לאחוריך, שב עוד פעם בספסלים. והראה לו, משה רבנו, הראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ששוקלים את בשרו של רבי עקיבא במרקולין, שהרומאים תפסו את רבי עקיבא, וסרקו אותו במסרקות של ברזל, את כל הבשר שלו, את רבי עקיבא, ואחרי זה ביטרו אותו, חתכו אותו לחתיכות, וחילקו את הבשר שלו, של רבי עקיבא. אמר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, זאת תורה? זאת שכרה? מה זה?
איך זה יכול להיות דבר כזה? משה רבנו שואל שאלות, איך זה יכול להיות? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק, כך עלה לפני במחשבה. כך עלה לפני במחשבה. שתק. אתם יודעים מי זה הרבי עקיבא? אין לנו מישהו היום בדור שאני יכול אפילו להגיד לכם, בואו תקשיבו, מחבר את כל הרבנים ביחד, רבי עקיבא גדול הענקים שהיה, אחד מהבעלי תשובה הכי גדולים שיש. אם זה היה קורה בדור שלנו, אנשים היו זורקים את הכיפה. מה זה? מה זה? זה ככה הורגים בן אדם גדול של תורה? סורקים את מסרקו של ברזל? אבל מה זה? זה האמונה שלנו. זה הדרך של הקדוש ברוך הוא. לראות מי המאמין שלו באמת. והוא אחד מעשרת הרוגי מלכות רבי עקיבא. גדול הגדולים, ענק שבענקים של כולם. אומר ספר אלה הזכרה, רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול. אתם יודעים מי זה? היה אחד בעולם, אומרת הגמרא, שהקדוש ברוך הוא ביקש ממנו ברכה. אמר לו, ישמעאל בני, ברכני. בקודש הקודשים, ביום הכיפורים. בירך אותו רבי ישמעאל. תקשיבו איך הוא, תקשיבו מה קרה לו. רבי ישמעאל, ענק שבענקים, היה אחד מעשרת הרוגי מלכות. הבת של המלך הרומי אומרת לאבא שלה, אבא, אולי לא תהרוג אותו. תראה איזה יפה הוא. תראה איזה יפה הוא, אבא, אולי אל תהרוג אותו. זה היה גזרה, להרוג 10 חכמים מישראל. אחד מהם זה רבי עקיבא, אחד מהם זה ישמעאל, רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול. תקשיבו. אמר לו, אולי אל תהרוג אותו, אבא, אל תהרוג אותו. אמר לו, אין, אני לא יכול. זה גזרה, אני חייב להרוג אותו. אבא, אז אולי תשאיר לי את הפנים שלו? אמר לו, מה? די, אולי תשאיר לי רק את הפנים שלו? תקשיבו מה אומר המדרש אלה הזכרה. קילפו לו את הפנים לרבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול. קילפו לו את הפנים עם סכין. שמו את זה בתוך צנצנת, נתנו לה את זה בתוך החדר. קחי, תראי אותו. תגידו, זה לא שיגעון? אתם יודעים מי זה האנשים האלה? אתם יודעים אבל מה זה? זה האמונה שלנו ביהדות. זה עם כל הדבר הזה, אנחנו צריכים... אין, זה לא עולה במחשבה שלנו. איזה אחד הרבנים יום אחד הסביר את זה הכי יפה פעם. יעבור פה עכשיו איזה יתוש. הוא יבין מה אנחנו מדברים? הוא יבין מה אנחנו אומרים? לא, למה? אין לו את החוכמה הזאת. בדיוק אנחנו ליד השם יתברך. אפילו לא הרגל של היתוש. אנחנו לא מבינים בכלל מה קורה. אנחנו לא נצליח לעולם להבין. אתם יודעים מתי הקדוש ברוך הוא בודק הכי הרבה את הבן אדם? לא שהוא יושב בשלווה עם כוס בירה או יין, ובסחבק ובכיף ובמואבטים. אתם יודעים מתי? בשעת הדחק. ככה אומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה. כותב את זה בספר נתיב מצוותיך, בשער האמונה. אתה יודע מתי הקדוש ברוך הוא בודק הכי הרבה את הבן אדם? שקשה לו. שרע לו. שהוא... אין לו דעת עכשיו בכלל לחשוב אם זה ניסיון או לא. שם הקדוש ברוך הוא הכי הרבה בודק את הבן אדם. אתם יודעים איפה זה היה? אומרת התורה, דוד המלך היה במצב הכי גרוע בחיים שלו. הבן שלו רודף אחריו. מסלקים אותו מהארמון. דברים קשים מאוד הוא עבר. מרדו בו במלכות. רוצים לרצוח אותו עכשיו. והוא בורח יחף. יחף מהארמון יחף. מי בא מולו? מי זה בא? מי זה בא מולו? אולי ראש הסנהדרין הכי, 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 הכי גדול. ומקלל אותו כללות נוראיות. שימי בן גרה. אתם יודעים מי זה? זה אחד האנשים הכי גדולים שיש בדור. אתם יודעים איזה כללות הוא קילל את דוד המלך? דוד המלך התחיל לבכות. ראשי תיבות, הוא אומר לו ככה, נואף, והוא קיללני קיללה נמרצת. נמרצת זה ראשי תיבות. נואף, מואבי, רוצח, צורר, תועבה. אתה לא יהודי, אתה גם רוצח, אתה גם תועבה המעשים שלך, לקחת לבת שבע את אוריה, איזה דברים! והוא בוכה, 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 בוכה. הבן שלו רודף אחריו, הבן שלו השני מת, איזה דברים קשים. מה דוד המלך עושה? לא אומר כלום. שותק. לא אומר. אומר לו אבישי בן צוריה, זה השר צבא.
מי ידבר עליך הכלב המת הזה? עכשיו אני עורף לו את הראש. אמר לו, שתוק. תהיה בשקט. מי אמר לו, כלל לדוד? מי יגיד לו ברך? מי יגיד לו כלל? קדוש ברוך הוא. אולי השם יראה בעוני, מה זה בעוני? כאילו בעיני, בבכי שלי, וישיב לי טובה תחת הרעה. תקשיבו טוב מה כותב ספר שבט מוסר, אחד הגדולים שבאזמיר. תקשיבו מה הוא אומר. הוא אומר, ובאותה שעה שדוד המלך קילל אותו שימי בן גירה ולא ענה לו, באותה שעה דוד המלך הפך להיות רגל רביעי במרכבה. אתם יודעים מה זה רגל רביעי במרכבה? נושא את השכינה! נושא את הקדוש ברוך הוא, את כיסא הכבוד! למה? אומר השם יתברך, כאלה אנשים אני צריך על ידי. בעלי אמונה חזקה. שמי שעושה להם משהו, הם מבינים, זה לא הוא. זה השם יתברך עשה לי את זה. זה שזה דרכו, הוא מסכן. התגלגל לו זכות להיות במגלגל... מגלגלים את, את החובה לידי רשע כמוהו. אבל מי עשה לי את זה? זה לא הוא, זה הקדוש ברוך הוא. אומר ספר שבט מוסר, מיד הקדוש ברוך הוא שם את דוד המלך רגל רביעי במרכבה. למה? אני יודע, אבא, שמתי את הכל מבטחי בך. שום דבר לא יכול להשפיע עליי בחוץ ממך, כלום. אספר לכם איזה משהו אישי על עצמי. לפני יומיים הייתי עם הבת שלי בקופת חולים ומיירתי מאוד מאוד באותו יום, ועד שהכניסו אותנו לרופא וכולם לא מרגישים טוב עכשיו, סינוסים, בוכים, צורכים בקופת חולים, על הגן שלם שם, נכנסתי לרופא. איך שאני נכנס אני מתיישב, בא איזה מישהו, הוא לא שואל אותי אפילו, אפשר רגע לשאול שאלה? דוקטור, את שומעת? כך וכך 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 וכך. מה אנחנו, למה אנחנו לומדים תורה? כדי לקיים אותה, לא כדי הכל באוויר. ישבתי בשקט, לא אמרתי כלום. למרות שמיירתי בצורה אחרת. אבל... והיא נכנסת לו למחשב, ותביא את הכרטיס. איזה כרטיס, חבר, כרטיס. איזה כרטיס, נשמה. יש עכשיו להוציא את הילדים מהבית ספר, מהגן. איזה כרטיס. ישבתי בשקט, לא דיברתי. בודק, טק, טק, מעבירה לו, מוציאה לו מרשם, בבקשה, לוקח איזה כמה דקות. יופי, כן, מה אתה צריך? ברוך השם, תה, הסברתי לה. היא אמרה לי, הרופאה אמרה לי, עכשיו הילדה צריכה לקבל את התרופה. אמרתי לה, מה עכשיו? אני נכנס, יוצא, הבית מרקחת סגור. יאללה, מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה עכשיו? היה שם לא רחוק משם, עוד בית מרקחת. נכנסתי לשם. אני נכנס, חושך בעיניים. מפוצץ אנשים. מלא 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 אנשים. תקשיבו טוב, אני מוציא מספר, אני מחכה. פתאום בא איזה מישהו, דופק לי על הגב, מושיט לי פתק, אני מסתכל בפתק, אני מסתכל, אני רואה שאני, זה התור הבא. מי זה? זה הבן אדם שנתתי לו לעקוף אותי. זה הבן אדם שאומר לי, תראה, אתה לא דיברת, שאני נכנסתי עם הנכדה שלי, וראיתי שאתה כזה בן אדם טוב, אני כבר קיבלתי את מה שאני צריך, בוא קח את התור שלי אתה. אתם מבינים? שעכשיו אתה אומר, הבן אדם הזה שנכנס, זה ניסיון, זה השם נכנס עכשיו, בוא נראה איך אתה מגיב. בוא נראה אם כל מה שאתה מדבר, זה באמת מה שאתה גם עושה. כי אנחנו צריכים ללמוד את התורה הזאת גם לקיימה. אנחנו צריכים לעשות את הדברים באמונה. כי אם הדברים שאנחנו עושים אותם הם לא באמונה, אז למה עשינו אותם? כל הדברים האלה שאנחנו... מיד עושים ואומרים, אני אולי אמרתי שאולי אני לא אדבר על זה, אבל מחובת היום אני חושב שכן צריך לבוא ולדבר על הדברים האלה. תראו אבותיי, אחרי ששמעתי שהשתבח שמולד, יש הרבה אנשים שלאחרונה פתחו כל מיני עמותות זמניות כאלה, ושמעתי שאנשים עשו הרבה חסד והרבה טוב ונתנו להרבה חיילים ולהרבה אנשים שלא להם מה לאכול ועזרו ללא מעט אנשים. שמעתי שגם לצערי רב היו הרבה אנשים שגם מקצו אנשים. שעשו דברים שלא יודע איך יש להם לב בכלל לעשות את הדברים האלה. אבל כבר אמר לנו את זה, אביד המלך. כיפסו אמונים בבני אדם. שב, איש בלב, אין, אתה כבר לא יכול היום לתת
לסמוך על בן אדם באמונה ב-100%. ותמיד אני אומר לאנשים, אל תפסיקו לסמוך על אנשים, תסמכו עליהם, תהיו איתם, אבל באותה מידה כבדהו וחשדהו. השיעור הזה זה גם על אמונה, אבל זה גם על אמונה בבני אדם. כי יש אנשים שמה לעשות? אתה חייב באיזשהו מקום לבדוק אותם, לראות שהם לא מרמים אותך. אם זה, יש, היה איזה סיפור שהגיע אליי לאוזניים, שותף לעסקים. טוב, אז אתה מכיר ששותפים לעסקים, חס ושלום, כן? לא על אף אחד מעם ישראל. עוקצים אחד השני, לוקח מזה שחור, זה לבן. אבל אתה לא יכול לשמוע שהשותף לקח לשותף השני את האישה. לקח לו את האישה. לא לקח לו את הכסף, את הבית, העבודה. לקח לו את האישה. רבותיי, אני אומר לכם עוד פעם, ותזכרו טוב את מה שאני אומר לכם היום. אמונה זה 10 שיעורים, אבל שלא נאמין סתם בבני אדם. שלא נשים את מפתחנו, כמו שאומר החובות הלבבות. אל תשים את המפתח שלך אף פעם בבני אדם, בחיים. לעולם. למה אומר דוד המלך? כי הושיע אדוני כי גמר חסיד. כי פסו אמונים בבני אדם. קשה היום. שב איש בלב ולב ידברו. אתה כבר לא מאמין למה שבן אדם יוצא לו מהפה. אתה יודע, אתה כל שני אתה חושד מרוב מה שאתה שומע ומה שאתה רואה. האם זה אמיתי? האם זה אמיתי כל מה שהוא אומר לי? ואתם יודעים איך אביד המלך הסתדר בכל החיים שלו? אבא ואני תפילה. ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, אני מתחנן אליך, אל תזווג לי אנשים שיעשו לי רע. מתחנן, כי אני לא יודע מי הבן אדם הזה שעומד מולי. אני לא יודע אם הבן אדם הזה שעומד מולי יכול חד ושלום אי פעם לבגוד בי, אי פעם לעשות לי רע, אי פעם חד ושלום לעשות לי איזה משהו שאני לא יודע אותו אפילו מאחורי הגב שלי. אתה לא יודע היום איזה דברים אתה שומע. אבל אתם יודעים למה זה? שאין תורה, שאין אמונה, שאין, אני יודע שאם אני אעקוץ יום אחד מישהו או אני אפגע יום אחד במישהו, זה יכול לבוא לי במשפחה שלי, בילדים שלי חס ושלום. זה יכול לבוא לי במקומות, לא נדבר על העולם הבא בכלל. שאומר, הראשית חוכמה, שצועקים את המחשבות שלך בעולם הבא. לא את הדיבור. הדיבור הוא מוצק שם. אבל את המחשבות, מה חשבת? גם את זה צועקים בעולם הבא. יש כרוז, שמים אותו ברמקול, כמו פה, וקורזים לכל העולמות את מה שחשבת. לא מה שאמרת, מה שחשבת רק. כמה חשוב שאתה אומר לבן אדם, אני אוהב אותך, שזה יהיה אמיתי. אח שלי, אני איתך לאורך כל הדרך, שזה יהיה אמיתי. את הבחורה הכי טובה שיכולתי פעם לסמוך עליה, שזה יהיה אמיתי. לא לשלוח הודעות ותצלומי מסך לאנשים, תראה מה הוא אמר עליך, תראה מה שמעת, תראה מה זה. לא להיות אנשים כאלה. אף פעם שלא יהיה איתכם איזה מישהו על הקו בצד השני ולא תספרו שיש עוד מישהו על הקו. אוי ואבוי, אוי ואבוי. הרב מר אליהו עשה על זה תשובה בשוט שלו, זה ארור מכה ראהו בסתר. אתה לא יודע שיש איתך עוד מישהו על הקו. אסור לעשות את הדברים האלה רבותיי, זה לא היהדות. תיתן צ'אנס לאנשים שיאמינו בך, אבל אל תשכח שהאנשים האלה שעומדים מולך, תפתח בהם, אבל באותה מידה תמיד. תכבד, תכבד, ותחשוד. אמרתי את זה לרב לפני איזה כמה זמן. דיברנו על איזה נושא. אמרתי לו, הרב, תדע לך מה שאמרת לי פעם, אתה צדקת. אנשים שאתה מקרב אותם אליך יותר מדי, הם יכולים להרגיש איתך הכי פתוח בעולם. הם יכולים גם להיות איתך הכי סחבק שיש, אבל הם יהיו הראשונים, יכול להיות אי פעם לפגוע בך ולבגוד בך. כשבן אדם עובר על ידך ברמזור ומקלל אותך כי חתכת אותו, אז הוא נוסע, אז הכל טוב, אתה לא... אבל בן אדם קרוב אליך שחתך אותך, וחתך אותך חזק ועמוק, זה כואב מאוד. לפעמים אתה צריך לראות אותו כל יום, ולשמוע אותו כל יום, ולדבר איתו כל יום. ותראו באיזה תקופה אנחנו נמצאים, תסתכלו על התקופה הזאת עכשיו. זה דור... אני אקריא לכם מה שהגמרא אומרת על הדור.
תנא דבי אליהו, סנהדרין צדיק זין. 6,000 שנה הווה אלמה. כל העולם הזה יהיה קיים 6,000 שנה. עכשיו, אנחנו כבר ב-2500 האחרונות של השנה. תכף אנחנו כבר בישורת האחרונה. תנא דבי אליהו, 6,000 שנה הווה אלמה. 2,000 תוהו. 2,000 שנה ראשונות תוהו ובוהו. למה? העולם בלי תורה. שאין תורה יש תוהו ובוהו. 2,000 הראשונות. עד שבא אברהם אבינו והחל להפיץ תורה. אתם יודעים באיזה שנה אברהם אבינו נולד? הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, אברהם אבינו נולד בשנת 1948, לפני הספירה. כמה אירוני, נכון? 1948, לפני הספירה, אברהם אבינו נולד והתחיל להפיץ תורה בעולם. זה ה-2,000 האמצעיות. ו-2,000 האחרונות ימות משיח. ה-2,000 האחרונות זה זמן שיכול לבוא בו משיח, שזה הזמן שלנו. ובהבנותינו שרבו יצאו מהם מה שיצאו. לא הבנתי מה זה אומר. מה זה בהבנותינו שרבו יצאו מהם מה שיצאו? לא הבנתי. הסתכלתי במפרשים, ואני רוצה שתקשיבו טוב למה שאני אומר עכשיו. כי כשאני קראתי את זה אני מאוד השתוממתי. כותב רבי יצחק דון אברבנאל, זה אחד מרבותינו הראשונים, בספרו ישועות משיחו, עונה על כך. 2,000 שנה הללו נקראים ימות משיח, לפי שהם ימים מוכנים ומתוקנים לביאתו של מלך המשיח. אם יזכו הדור. אין הכוונה שכל 2,000 שנה הללו הם ימות משיח. אלא 2,000 שנה אלו זה יציאה שיכול לבוא המשיח. האמנם, מפני שפעת קבלת המשיחים המדומים, האם ודתיהם יצאו על ישראל צרות רבות ורעות. גזרות ושמדות קשות. לכך אמר בעוונותינו שרבו יצאו מהם מה שיצאו. אנשים יודעים שעכשיו הולך לבוא משיח. ואומר דון אברבנאל, אתה יודע למה הוא לא בא? בגלל כל המדומיינים האלה שרוצים שאנשים יאמינו בהם שהם המשיח. ככה כותב דון אברבנאל. בן אדם אומר לך, אני רואה, אני שומע, אני יודע, אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מאמינים בבני אדם סוררים. במקום בקדוש ברוך הוא. אמרו לי, אבל הרב, כתוב במשנה באבות, עשה לך רב, השתלק מן הספק. מה, הרב מחליט לך על החיים? הרב אומר לך מה לעשות? הרב יכול לייעץ לך. אם הוא אומר לך מה לעשות, זה לא רב, זה קאט. תקשיבו מה אני אומר לכם, אפילו בעדה שלכם אני יודע שיש אחד כזה. שהוא כל אחד עושה כל מיני את הביטולים של ה... יש פה מישהו שהוא יודע על מה אני מדבר, עשו לי כבר כמה כן כן עם הראש. רבותיי, אסור להאמין באנשים כאלה. אסור ללכת לאנשים כאלה, זה אנשים מסוכנים. מתלבש לך כמו איזה כס. ככה עם כס, עם כל הווילונות עליו, ועוד וילון, ועוד צעיף, ועוד זה. וכולם הולכים אחריו ביד רמה. תקשיבו רבותיי, תקשיבו מה אני אומר לכם. אומר הקדוש ברוך הוא בספר מלאכי, הנה אני שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. לפני שיבוא המשיח, אני שולח לכם את אליהו הנביא. כמו ששרים בכל רוצה שבת. הנה אני שולח לכם את אליהו הנביא. למה? שיבשר שהולכת לבוא הגאולה. למה? הוא יבוא עם המשיח ביחד. אבל יש אנשים כבר בדור הזה. רוצה שאנשים יאמינו בו. שהוא המשיח. שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. בואו תקשיבו. מישהו שואל אותי שבוע שעבר, הרב תגיד אתה מכיר איזה רב שיודע לפתוח בזוהר? אמרתי לו למה? אני לא ישר במרכאות, לא ישר אני תוקף. אני רוצה לדעת למה. תקשיבו מה הוא אומר לי. הוא אומר לי, תראה הרב, אשתי נכנסה להיריון, ויש לנו כבר 3 בנות. ואני רוצה לדעת אם ההיריון של אשתי זה בן. אמרתי לו, למה אתה רוצה לדעת? לא, אם לא, אנחנו מפילים. תראה, אתה יכול לחזור על זה רגע עוד פעם?
אמר לי, לא, אתה... אמרתי לו, אתה שומע מה אתה אומר לי? מה אתה מחפש, תגיד לי, מחשבים? אה? יש מישהו בדור הזה שיודע נבואה? רבותיי, קחו את זה איתכם לכל החיים. בן אדם שאומר לך שהוא יודע, הוא לא יודע כלום. ובן אדם שהוא אומר לך שהוא לא יודע, הוא יודע. ומי שיודע אף פעם לא מראה על עצמו שהוא יודע. בחיים. נתתי לו שיחת מוסר, ניירתי, אבל היה לי רבע שעה, שרבע שעה ניהלתי איתו שיחה. נשמה טובה. בוא, אני, יש מלא שאין להם ילדים. בוא, אשתך תלד, אני אתן להם אותו. בוא, בוא. מה אתה עושה? אתה שומע מה? אתה שומע מה אתה אומר לי? אתם יודעים שהיה לנו איזה מישהו, ליד השכונה איפה שאני גר, עכשיו אני כבר גר פה, ברמלה, דווקא כמה דקות מפה נסיעה, השתבח שמו. אבל מאיפה שאני בא, מראשון לציון, אתם יודעים שהיה לנו מישהו שגר על ידינו בשכונה, שהוא היה רב, והיה לו מחירון על הדלת? מחירון. ברכה כך וכך, עולה כך וכך. ברכה כך וכך. אני לא אומר לכם סתם. ועכשיו הוא הבין שהרבה אברכים פשוטים כמוני התחילו לתת לו כל מיני... אז הוא לקח את השלט הזה, הוציא אותו, הוא הכניס אותו לתוך החדר, לבפנים. שמי שנכנס הוא רואה את זה מבפנים. אתם יודעים מי אשם בכל הדברים האלה? שיש אותם, את כל האנשים האלה, הסוררים האלה? אנחנו. מי נותן להם כוח? אומר הרבי מקומרנה, בהקדמה לספר הנתיב מצוותיך, הוא כותב וישנה קט מקובלים, ככה הוא כותב עליהם. אתם יודעים לפני כמה שנים זה היה כבר? אנשים סוררים שרוצים שיאמינו בהם, שיאמינו בדרך שלהם, שיאמינו במה שהם. כותב את התורה, ויפול אברהם על פניו, וידבר איתו אלוהים לאמור, בפסוק. תקשיבו טוב, ויפול אברהם על פניו, רשי כותב, ממורה השכינה, שלא היה בו כוח לעמוד ורוח הקודש ניצבת עליו. אברהם אבינו לא יכול לשמוע את הקדוש ברוך הוא. אתה יכול לשמוע? היה נופל אל הפנים, לא יכול לעמוד ממורה השכינה שהיה עליו. היה מפחד שהיה שומע את הקדוש ברוך הוא. ואתה שומע את הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מי זה אברהם אבינו? אין לנו בכלל תפיסה בכלל מי זה היה. מי זה היה אברהם העברי? מי זה היה האיש הזה? אין לנו בכלל תפיסה במחשבה, רואה מלאכים, מדבר איתם פנים בפנים. אתם יודעים מי זה הבן אדם הזה? והוא אומר לך שהוא שומע את הקדוש ברוך הוא. שהוא מבין והקדוש ברוך הוא שולח לו כל מיני מסרים ותדרים, שלא נדבר על כל המחשפות האלה, שמלא בחורים, שאני עושה להם שיעורים, ששולחים לי מהטיק טוק, שפותחים לך בקלפים, ופותחים לך בכישופים, ואומרים לך מה יהיה מחר בצהל, ויפוצצו מנהרות. מי הם בכלל? מי הם בכלל שיאמינו בהם? יושב אתך עם ציפורניים כאלה ארוכות. אומרים לי, הרב זה אמיתים, שולחים לי, הרב זה אמיתי מה שהיא אומרת? זה, מה זה? ומוליכים את הציבור שולל. ככה, לא? רוצים שיאמינו בהם. כתוב שעם ישראל ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. במי צריך להאמין קודם? בשם. שאתה הולך לרב, לקבל עצה ממנו, לקבל ברכה ממנו. כל הדרך אתה צריך להיות עם השם יתברך בפה. אבא, מה שהרב הזה יגיד לי בבקשה שתעשה שזה יהיה הכי נכון אליי. והכי מתאים אליי, שזה רב קדוש וטהור, שלא נגיעות של כסף ונשים, והוא שולח אותך לאבא שבשמיים הרב הזה. צדיק שלי, אתה צריך להתחזק באחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. לא שהוא שולח אותך לכספומט, שהוא שולח אותך לקדוש ברוך הוא. זאת האמונה של עם ישראל. אם לא, זה אמונה בנביאי הבעל. אנשים מוליכים ציבור שלם אחריהם, מוליכים אותם שולל. איפה האמונה בשם יתברך? איפה הסבתות? איפה האמהות הקדושות שלכם? שהיו עומדות ליד המזוזה, שמות היד, אומרות שמה ישראל, עד היום סבתא שלי עושה את זה. אומרות שמה ישראל היא מעד על המזוזה, ומתחילות לבקש כל מיני את הבקשות ומברכות את הנינים ואת הנכדים ואת כולם. אמונה תמימה. ביטחון בשם בתמימות. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם,
תלך לפניי ותהיה תמים. אל תנסה לעשות כל מיני קומבינות עליי. אל תנסה לפתוח ספרים בזוהר וכל מיני סגולות ופדיונות. אל תהיה כזה. יש לי איזה בחור שאני מכיר אותו כבר איזה 10 שנים. הוא סיפר לי שהייתה איזה משפחה אחת בבית שמש, שאחד הילדים שלהם היה על ערש דווי. הם התקשרו לאיזה רב. אמר להם, הרב, כן, עולה. אתם רוצים שהוא יחיה? אתם רוצים שהוא יחיה? שאל אותם את זה 10 פעמים, כן, אנחנו רוצים שהוא יחיה, בטח רוצים שהוא יחיה. ניתן לכם את התלית של הרב פלוני, תשימו את זה עליו, הוא יחיה. הוא לא הרב, הוא יחיה, כן. כמה זה יעלה לנו? אמר להם, $10,000. לקח האח הגדול את הטלפון, אמר לו, אני נותן לך 250,000 שקל, לא $10,000, שיקום אבל. אמר לו, לא, אנחנו רוצים רק $10,000. 250,000! אם הוא לא קם, אתה מחזיר לי את הכסף, 250,000 אני נותן לך. שיקום, שאח שלי יקום. לא, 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 אנחנו רק $10,000. נתנו לו את הטלית, שמו את זה על האח, האח נפטר. במי בטחנו? אחרי מי הלכנו? אחרי טליתות וסגולות ושמנים, על זה הלכנו? על יין, שהיין הזה אומרים מה ישב עליו הרב ההוא והרב הזה, ישב עליו איזה תאילנדי אחד שדרך עליו בעקבי כרמל מזרחי. זה מי שישב על היין הזה. לא ישב עליו אף אחד. מוזגים תירוש ואחרם מיץ ענבים של פריגת. תפסיקו כבר! אומר הנביא, הוא בכסף יוקסמו. על מי? על כל הנביאי בעל האלה, השקרנים האלה של הדור, שהרסו, שרוצים שילכו אחריהם, במקום שיאמינו בשם, רוצים שיאמינו באנשים. הרב המושיע, הרב המסוגל, הרב הזה, מי נותן להם כוח? מי, מי? אנחנו. שולחים אליהם ומחזקים את ידיהם. ולא אנשים באמונה תמימה, כמו אנשים של פעם, ללכת לרב. אתם יודעים מה כותב רבי נחמן מברסלב? הוא כותב את זה בליקוטי עניין. אתם יודעים מה הוא כותב? כמה בן אדם צריך להתפלל למנהיג של אמת. אבא, הרב שאתה מזווג לי, שיהיה לי רב של אמת, שיוליך אותי בדרך האמת, ולא בדרך השקר. כותב את זה, המרכבות ארגמן. על הפסוק של הפרשה של השבוע, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מה זה ויאבק איש עמו? יעקב נאבק עם שרו של עשיו עד עלות השחר. למה? גמרא אומרת בברכות דף דלת בירושלמי שהשחר זה גאולתן של ישראל. שחר, עלות השחר זה הזמן הכי חשוך שיש. חושך מצרים עלות השחר. הלכו שתי תנאים וראו איך עלות השחר, בום, עלות השחר איך זה נבקע. אמרו, ככה תהיה גאולתן של ישראל. חושך, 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 בומור. אמר, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, עד הגאולה לא תדע מי זה יעקב ומי זה עשיו. עד עלות השחר, עד הגאולה, לא תדע לעולם מי היה רב אמיתי ורב של שקר. למה? יעקב ועשיו, מה הם היו? אנשים מדמיינים את עשיו עם שיניים גדולות ושיער שחור וג'ינג'י. מה פתאום? מה פתאום? יעקב ועשיו זה תאומים. הם נולדו ביחד. זה קצת, יש לו שיער, יש לו פאות, הפאות שלו קצת יותר ארוכות מיעקב. ג'ינג'י קצת, אדמוני, קצת, קצת. קצת היה לו אדום. אבל הוא נראה כמו תלמיד חכם. הוא נראה כמו תלמיד חכם. הוא לא נראה כמו איזה איש צייד. כתוב עליו שהוא איש צייד בפיו. זה היה עשיו. אתה לא יכול להבדיל, אתה לא יכול לדעת. הוא קונה אותך בפה שלו, הוא קונה אותך בפה שלו. הוא צד אותך, הוא צד אותך בפה שלו, הוא צד אותך. אתה לא יודע אפילו מה ומי ומו ומי זה הבן אדם שעומד מולך. צריך תפילה לזה. מה הוא אומר לו שהוא פוגש אותו? אל ייתני נא מן האדום, האדום הזה, אני רוצה לאכול. תופתה לי לאכול, למה אתה משתמש במילה עליתני? מה זה המילה הזאת? איזה חיה מלעיתים אותה? איך? נחש הוא אמר. לא? חשבתי שזה מי שאומר את התשובה.
איזה חיה מלעיטים אותה? אה? דומה? לא שור? איזה חיה עושים לה על עתה? לא? אבותיי, איזה חיה מלעיטים אותה? אמרו לו, עליתני נא מן האדום, האדום הזה. אומר דוד המלך. לא. אומר דוד המלך. אשיר על האדוני, כי מה? כי גמל עליי. מה זה גמל? גמל מלעיטים אותו. אומר הארי הקדוש, שבאותו יום היה עשיו שהוא חזר עם אישה נשואה. כי מי שהולך עם אישה נשואה מתגלגל בגלגול של מה? של גמל. בגלל זה מה הוא אומר לו? עליתני מה? תן לי מה לאכול? אשיר על האדוני כי גמל עליי. אבא, תודה שהצלת אותי מאיפה? מהגלגול של מה? של הגמל. שלא יחשבו שהלכתי עם בת שבע, שיש את איש. למה נשאר לך הקדוש ברוך הוא? כי הצלת אותי מאיפה? מהגלגול הזה של הגמל. אשיר על האדוני כי מה? כי גמל עליי. כי היה צריך ללכת בגלגול של גמל, אבל מי הציל אותי מזה אבא? מי הוציא אותי לאור שאני זכאי? אתה, בדיוק, אלוקים. זה, אנחנו לא מבינים מה זה להאמין בבני אדם. הרב משה פיינשטיין אומר, שהיו באים אליו, הרב, נולד לנו ילד, מה אומר הרב? אולי הרב יבחר את השם? הרב בוחר את השם לילד. למה? לא, הרב, אולי הרב יבחר את השם? הוא אומר להם ככה, עד שיש פעם בחיים שההורים מקבלים משהו שמתקרב למשהו של רוח של נבואה, שמהשמיים אומרים להם את השם שצריך להיות לילד הזה, אתם רוצים שאני אקבע לכם? עד שפעם בחיים באה אולי רוח תמירית, זה נקרא, שבאה ו... אתה רוצה שאני אקבע? בואו תקשיבו, היה איזה מישהו ש... לפני איזה שנה התקשרה איזה מישהי ואמרה שנולד להם בן, בשעה טובה. והיא אמרה לי שבצורה עדינה, היא אומרת לי, תראה הרב, אני התחננתי לבעלי שאבא שלו יישב סנדק. תראו, נו, ומה הבעיה? לא, בעלי רוצה שהרב שלו יישב סנדק. לא, אבל למה? תני לי רגע את בעלך. עכשיו, זה לא נשמע הכי הגיוני בעולם, למרות שהיום בדור הזה הכל כבר הגיוני לי. כן צדיק, איך אתם? שיהיה במזל טוב. תמיד אני פותח בטוב, אף פעם אני לא. שיהיה במזל טוב, בשבח שמולד, אשתך, שומע את השיעורים שלנו, ורציתי לדעת, למה אתה רוצה שהרב שלך יישב סנדק? אמרו לי, תראה, אני אגיד לך הרב את האמת, אני מפחד. מפחד? למה מפחד? אמרו לי, הרב אמר לי שזה הילד שלו, ואני התפללתי על אשתך שתיכנס להיריון, ובאת אליי לכל מיני סגולות, וזה הילד שלי, והוא תחת אחריותי, ואני לא רוצה הקפדות מהשמיים. אמרתי לו, מה, עצור. אמרתי לו, תעצור רגע, תעצור. תבדוק את השמן, מה אתה שפוי? אתה שומע מה אתה אומר? אתה בכלל מאזין למה שאתה אומר? יש מישהו יותר ראוי בעולם משאבא שלך יישב עליו סנדק? יש מישהו שחיכה לילד הזה, אין כמה אתה? אומר לי, אני מ-32. 32 שנה אבא שלך מחכה שיבוא נכד, ואתה רב, שכמה זמן אתה מכיר את הרב הזה? בערך שנתיים. שנתיים, שאתה בא אליו פעם, באף פעם, לבקש ברכות, אתה רוצה שהוא יישב סנדק? לא, אבל הרב, אני מפחד. אותי, תקשיב טוב. בן אדם שעושה מצווה, שלעולם לא יפחד. בן אדם שבדרך לעשות איזה מצווה, שבחיים שלו לא יפחד. כי אין מצווה יותר גדולה כמעט בכל התורה כולה ממצוות כיבוד הורים. שאלווה את תורתי עזבו, ככה כותב המכילתא, שאלווה את תורתי עזבו ותוריהם כיבדו. אמר הקדוש ברוך הוא, אלווה את תורתי תעזבו, אבל את ההורים שלכם תמיד תכבדו אותם. ואתה הולך בדרך כזאת, לא הרב, שמעתי, תגיד לי. אחרי זה כמובן, שגם הרב שלי דיבר איתו, והסביר לו ואמר לו, שאין לו ממה לפחד, והכל בסדר, רק מה קרה? משליטים אימה על הציבור. אם לא תעשה ככה, יהיה ככה. תראו מה זה, השתבח שמולד, שהמשפחה הזאת היא המרגנה שיעור תורה. להתחזק באמונה, לא להתחזק באמונה באנשים, להתחזק באמונה בהכל, לא הכל רק בשם. לקום בבוקר עם השם, אבא אני שם את מפתחי בך. כמו שיובל הצדיק אמר לי על אבא שלו, אבא שלי היה איש מאמין. זה המהות של השיעור הזה. אני יכול פה להקריא לכם עוד הרבה,
עשרת הרוגי מלכות, כולם נהרגו במיטה משונה מאוד. חלק מהם נהרגו בזמן שהם עושים את הקידוש של יום שבת. הוא עושה מצווה. ומחררים אותו עם חורים ככברה כתוב. מה זה? הורגים את הבן אדם. יהודה בן בבא. רבי חנינא בן תרדיון. זה אחד מהגדולים שהוא שואל את הרב שלו, את רבי יוסי, אומר לו הרב, מה אני לעולם הבא? תגיד לי, מה אני לעולם הבא? הוא שואל אותו, יש לי מקום בעולם הבא? אמרו לו, בוא תספר לי את מעשיך. סיפר לו שהיה לו את הסיפור עם הצדקה, הסיפור המפורסם הזה. אמר לו, הלוואי יהיה חלקי עם חלקך בעולם הבא. כזה בן אדם צדיק. אתם יודעים איך הוא נפטר מן העולם? הוא הקהיל קהילות ברבים, עשה שיעורי תורה, שהרומאים, מי שהתופ... לא, לא, הם לא ספרו אף אחד, הם הקהילו קהילות, עשו שיעורי תורה. לקחו ספר תורה, גלגלו סביבו כל הספר תורה ושרפו אותו. עם הספר תורה. מי שנמצא בדור הזה, בוא נע, זה, אתה לא מאמין. מה, זו תורה וזו שכרה? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? שתוק. ככה לה במחשבה. אנחנו יודעים מה החשבונות של הקדוש ברוך הוא? אני הכי מת על ה... לא יודע, שאומרים לך למה זה קרה ואיך זה קרה. אתה לא יודע למה באמת זה קרה. יש לך אולי השערות. יש לך אולי כל מיני ספקולציות. יש לך דברים שאתה יכול להרים. או שלוקחים דבר יותר גרוע מזה לעניות דעתי. אומרים לך, אתה יודע, הנה שני הקיבוצים האלה, שני הקיבוצים האלה, אתה יודע למה הם לא זה? כי הם שמרו שבת. אתם יודעים כמה אנשים ששומרים שבת מתו באותה שבת? צילמו את זה באופקים, בן אדם בדרך לבית כנסת עם הטלית שלו, עם הטלית, רץ, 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 וחמש מחבלים אחריו, בום, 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 ירו בו. מה, הוא לא שומר שבת? אנחנו לא יודעים שום דבר, אבותיי. שאף אחד לא יכול להעיד, אף אחד לא דיבר עם הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא שבמזכירות שלו. אנחנו פה באמונה שלמה שעם הקדוש ברוך הוא, אנחנו עדיין פה, סימן שהתפקיד שלנו לא נגמר. כל יהודי בעולם הזה ויהודיה יש לו תפקיד. כל אחד מאיתנו יש לו תפקיד. ריבונו של עולם, אם עוד לא סיימתי אותו, אני פה. ככה צריכה להיות המחשבה של בן אדם בראש. לא למה ולא איך. כי אנחנו לא אפילו, איך אומר התנא דבי אליהו, איך אומר הפתח אליהו, לית מחשבה תפיסה בך כלל, אין לנו בכלל תפיסה מה זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא במקום הזה רבותיי. תיקחו מהשיעור הזה הרבה, אבל תיקחו ממנו מהיום, אני מאמין שכל מה שקורה לי בביטחון ענק, ובביטחון שלם ובביטחון אמיתי, זה הכל מאיתו יתברך. וככה להתחיל כל בוקר. וככה להתחיל כל ערב, ולהסתער, הנה אני אומר לכם את זה, מפה, מהתורה שאולי טיפה בים שלמדתי אותה, קצת, שאלו את תלמידיו, את רבי אליעזר, רבי אליעזר, איך אנחנו, הרב, איך אנחנו ננצל ממלחמת גוג ומגוג, איך ניצלים מזה, איך ניצלים מחבלי משיח, איך ניצלים מהצרות, אמר להם, יעסקו בתורה ובגמילות חסדים. יש כמו ערב כזה, גמילות חסדים יש פה. יש פה גם תורה, שתבח שם הולד, שעושים עוד לעילוי נשמת, שזה דבר נשגב וענק מאוד. זה רק מראה איזה בן אדם היה אבא הזה, שהיה, אני בטוח, איש של תורה, איש של מצוות, איש של תפילה, אני בטוח בזה. ב-100%. למה? איך יודעים? איך הגמרא אומרת על יעקב אבינו? יעקב אבינו לא מת. זה שהוא נקבר במערה זה דבר אחד, אבל להגיד שהוא נפטר, הוא לא נפטר אף פעם. למה? מזרו בחיים ועושים תורה ומצוות, אף הוא בחיים. שהזרע שלך הולך אחריך והוא בחיים, אשריך גם אתה בחיים. אני פה בקריאה לכל ההורים או למי שהולך להיות עוד מעט בעזרת השם הורה, לצליל התינוק שהוא בוכה שם ברקע, אמרתי שאני אגיד איזה משהו על זה. רבותיי, אני אומר לכם את זה פה מהנקודה הזאת, נקודת זמן שאנחנו נמצאים בה היום. מי שלא ילמד את הילדים שלו תורה ומצוות, וישים אותם במקומות שמלמדים תורה ומצוות, מה זה אבא ואמא, שזה שווה השם יתברך, שווה אלוקים, ומה זה התורה הזאת, ומה זה המצוות האלה, שכל עם ישראל נשען עליהם כל החיים, והתפילות, מי שלא ילמד את הילדים שלו מה זה, אני אומר לכם, לא רק בעולם הבא הוא יהיה מסכן, גם בעולם הזה הוא יהיה מסכן. כי מי שלילדים שלו אין תורה או מצוות, בדור הזה, זה לא כמו הדורות שאתם עליתם.
המשפחות שלכם, שאיך אמר לי איזה מישהו יום אחד, אמר לי הרב, יאללה בום, איך אמר לי איזה מישהו מהדור שלכם, אומר לי הרב, אנחנו 9 אחים, תקשיבו טוב מה אומר לי, אני הילד סנדוויץ' באמצע. אתה יודע מה זה היה לדבר עם אח שלי, עם אח שלי הגדול? קומבינה. ככה הוא אמר לי. אני לא טועה. אתה יודע מה זה לדבר עם אח שלי הגדול? הנה עושים לי כן, כן. קומבינה! אני אפילו לא יכולתי לפנות אליו מהכבוד, מהעירה, מהמורה שיש לי לאח שלי הגדול. לא יכול להסתכל עליו אפילו. לא יכול להגיד כלום. שום דבר. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים איפה למדנו את זה? בתורה. כי כבד את אביך ואת אמך, מה זה העת הזה באמצע? למה את את? לרבות את אחיך הגדול. איפה הם למדו את זה? איפה? אתם יודעים, יש הרבה ששואלים אותי את זה. אמרו לי, יצאתי משיעור, זה היה בחדרה. אז בא אליי איזה מישהו, אמר לי, הרב, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמרתי לו, בטח, בטח. הרב, תגיד לי, מה זה סבת? השם משפחה שלי זה סבת. אמרתי לו, למה אתה שואל? אמר לי, סבת זה אתיופי. אמרתי לו, סבת זה אתיופי. אמר לי, אתה יודע? אמרתי לו, בטח, מה נראה לך? אני אולי נראה לך נץ', אבל אני טוקור בנשמה. זה לי ככה, מאיפה אתה יודע מה זה טוקור? אמרתי לו, אני אמך שאני אמך, אולי נראה לך, אבל אני כל החיים שלי, חיילים שלי אתיופים, אני יש לי אהבה גדולה לעדה הזאת. ולי, איפה אדם כל שעושה לי, כזה. עדה מתוקה, אנשים טובים, אנשים מיוחדים מאוד. בואו תחזירו עטרה ליושנה באמת. בואו תחזירו להיות כמו האבות אבותינו שעלו לפה לארץ. אני זוכר את זה עד היום שבצבא היו מראים לנו את המבצע שלמה שמלות. זוכר שכל שנה היו ככה עושים לנו את זה? וואי, איך הם היו בוכים שהיו שרים הבאנו שלום, שהראו אותם שהם עולים לארץ, נשקים את הרצפה. תמונות שאני לא אשכח אותם אף פעם. אתם יודעים מה זה? זה התורה שלנו באמת. אהבת הארץ. נכון, המדינה, לא משהו. מה אני אעשה? שאלה, לא משהו. יצא איזה שיר עכשיו שמדבר על כל החרבו דרבו וכל הזה. מה זה? לא, אנחנו לא משהו. המדינה לא משהו. אבל הארץ, טובה. אבל האנשים בה טובים. עכשיו השתבח שם מולד שאני שמח בזה שכולם התיישרו. אתם יודעים, אמרתי את זה בכמה שיעורים, ואני אומר לכם, אני רוצה תמיד להגיד את זה. גם בקורונה היה שלטים ברחובות, ביחד ננצח. האנשים התיישרו, פחדו, היה אויב בלתי נראה. כולם שקשקו. זה לא ידעו, זה נפל ברחוב, זה בית חולים. בן אדם נכנס בריא לבית חולים, בריא. תוך שעתיים הוא מחובר לאקמו, ובריא רק גילו לו שיש לו תסמינים של קורונה. מה היה כתוב ישר בזה? ביחד ננצח, ביחד ננצח. אנשים התיישרו. אבל אחרי הקורונה, לצערי הרב, אני אומר לכם את זה, נהיו יותר רעים. ועכשיו יש לנו אויב שהוא נראה. והיום היה פיגוע, וצילמו אותו במצלמות הבטחה, הזדעזעתי. באיזה קור רוח הם באים לאנשים. לא מפחדים משום דבר. ועמדו שם החיילים, הם פשוט לא סופרים אף אחד. אני אומר לכם, זה הזמן הכי, הכי, הכי חזק. לקרוא לקדוש ברוך הוא, אבא, תגאל אותנו, תושיע אותנו. לא לצאת משיעור תורה לעולם כמו שנכנסנו אליו. תמיד לקחת ממנו דברים. לא רק מהשיעורים שלי. משיעורים של הרבה רבנים שהם טובים, ויש הרבה דרשנים טובים בישראל, ויש הרבה רבנים שהם גדולי ישראל שהם יודעים לתת מוסר חזק. אם נכנסת לשיעור כמו שיצאת ממנו, וואלה חבל. כי משיעור תורה שנכנסים צריך לצאת, אני לא אותו בן אדם, מהשיעור הזה אני לוקח. מהשיעור הזה, איך היום הרבה אנשים משקיעים במקצועות החול. שולח את הילד שלו, 45 דקות, 150 שקל ל-45 דקות, מלמדים אותו אלגברה. אלגברה. ככה, זה קצועות של חול. חול. שלח את הילד שלך לבית ספר תורני, שבבית ספר התורני הזה ילמדו אותו גם מתמטיקה, אבל גם להיות בן אדם. מלמדים אותו להיות גם שפת הלשון, אבל מלמדים אותו שעם הלשון הזאת הוא לא הורג את האנשים.
למה שלא נוציא אנשים, בכוונה אני אומר את זה, אנשים מצטיינים בבית ספר, אבל מפלצות בחוץ. כי יש הרבה אנשים שהם 100, 100, 100, 100, 100. ככה אנחנו נהיינו. אתם יודעים ממי למדנו את זה? למדנו את זה מאומות העולם. שהם רוצים ילד מצטיין בבית, באוניברסיטה, לא אכפת להם שהוא לא יהיה בן אדם. שילך עם מי שהוא רוצה, שיעשה מה שהוא רוצה, שיבגוד באשתו, שיעשה מה שבא לו. העיקר שיהיה לו 100, 100, 100. לא, לא. אל תהיה כזה, אהוב שלי. תהיה בן אדם טוב, תהיה יהודי טוב, ותבטיחו לי איזה משהו אחד. שמהשיעור הזה, אחרי האמונה, אחרי הביטחון, שנהיה אנשים טובים באמת. שנעזור אחד לשני באמת. שנאהב אחד את השני באמת. שנהיה אוהבים ומאמינים אחד בשני באמת. שחד ושלום לא יהיה לנו איזה משהו על הלב למישהו. גם שאתה רוצה להגיד למישהו על הלב, תחשוב איך אתה אומר לו את זה, באיזה דרך. כי תראו לאיזה מצב הגענו, למצב מאוד גרוע. אנחנו כל היום עסוקים בהסברה בעולם. אתם חושבים שבאמת מישהו בעולם מעניין אותנו? למה היא לא העלתה פוסט, ולמה זה לא העלה סטורי באינסטגרם, יש לו מיליוני עוקבים? נו, ומה זה יעזור ההסברה? הרי כתוב שבימות המשיח כל העולם שונא לישראל. לא אוהבים את עם ישראל. מה זה יעזור לך? אתם מתעסקים בזה? שלא, אני אומר לכם, יש לי הכרת הטוב ענקית למשטרה, כוחות הביטחון וצהל. אבל שלא תחשבו שמי ששחרר את החטופים האלה זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. מהרחמים ומהתפילות של העם הזה ומהקבלות, זה מה ששחרר את החטופים. שלא ניקח קרדיט, שלא ייקחו קרדיט אנשי צבא ואנשי ממשלה, מי ששחרר את החטופים האלה ולא צריך להודות הכי הרבה, זה אבא שבשמיים. מהרחמים של הקדוש ברוך הוא, הם השתחררו. ומהדמעות שההורים האלה בכו, ומכל הדמעות שעם ישראל הוריד בכל התקופה הזאת, רק מזה זה קרה לנו. שאנחנו לא נהיה כפויות טובה לשם, שלא נהיה כפויות טובה אחד לשנייה בעזרת השם. אני רוצה, בעזרת השם, תילום והעריכה שיש לכם פה, הם התרמו היום על אחד האנשים שאני מחובר אליהם ואוהב אותם מלא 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 מלא, והשתבח שמו לעד, שזה אחד האנשים שעוזרים ותומכים ואוהבים תורה ואוהבים את הזיכוי הרבים. הצילום והעריכה היום שהוא הקדיש אותם זה להצלחת האישה הצדקת מור דרי בת סיגלית, השם ישמרה ויחיה, שבזכות זה שהשיעור הזה היום יגיע לאלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם, ואני מאמין שיצאו ממנו גם כמה תקצירים, שזה יהיה גם לזכות של האישה הצדקת הזאת, שאני מכיר אותה, שהיא באמת היא צדקת אמיתית, ואוהבת לעשות גמילות חסדים, ותורה ומצוות זה דברים שזורמים לה, אין בלב, אין בנשמה, אין בדרך שלה. ושוב אני אגיד את זה, הצילום והעריכה של השיעור הזה, הם נתרמו היום להצלחת האישה הצדקת, מור דרי בת סיגלית, השם ישמרה ויחיה. קהל קדוש, שכל דברי התורה האלה שאמרנו היום היו לעילוי נשמת האדם היקר, האבא, הסבא, אדוניה בן למלם, זיכרונו לברכה, שאני מאמין שהשיעור הזה יעלה את נשמתו מעלה מעלה בעולמות, ושזה ייתן נחת רוח לנשמה שלו בעזרת השם, ובעזרת השם כל ההתחזקויות שפה זה יהיה לו לזכות, אין ביום הזה, אין בכל יום ויום, והיום זה יום הפטירה שלו, שזה דבר נשגב וענק לאשל עצמו, ומי ייתן ותמיד אנחנו נבוא וניפגש בשמחות טובות, ישועות ונחמות. אני אגיד איזה משהו שמי שירצה להזמין שיעור תורה, כמו שהמשפחה היקרה פה הזמינה, אפשר לעשות את זה בטלפון שניתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קהל קדוש, שוב תודה רבה לכם ששמעתם אותי, שנשארתם. אני בוא נגיד ככה, בלשון המעטה, אני מודע לעצמי שלפעמים השיעורים שלי הם קצת קשים לשמיע והם לא הכי נעימים באוזן, אבל אני יודע שאני עושה את זה לא ממקום חד ושלום רע, אלא ממקום טוב, שאנשים יכירו את המציאות ובעקבות המציאות הרעה שהם ישתנו לטובה, שנקיים את מה שאביד המלך אומר בתהילים, סור מרע ועשה טוב, שקודם כל נפסיק לעשות דברים רעים ואחר כך בוודאי שנתחיל לעשות דברים טובים טובים. רמלה, קהל קדוש, תודה רבה לכם, מי ייתן ונתפגש תמיד בשמחות טובות, ישועות ונחמות, בעגלה ומזמן קרים, ונאמר אמן. רבי חנה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו
יגדיל תורה ויאדיר קדיש.